שלום צופי אתר ערוץ הספורט, ברוכים הבאים להיכל רוממה. מכבי חיפה נגד מכבי ראשון לציון. ג'ו וויינס, אלישן קדיר, כן היה פצוע, היה לו בעיה ברשתית בעין, אבל הוא בסדר, והנה שלשה, זה נכנס. מיטשל שם על הסוג של פיק אנד רול, מנדז ולדז לוקח זריקה וקולע, מנדז ולדז. זה טוב. טוב, הנה זה נכנס, אמרנו, צריך מתישהו לבוא. מול בלייזר, קדיר עם שמחון, לוקח אותו, מוציא כדור החוצה, ענת כדור יפה מאוד, ובשלשה, כן, חנוכי. שלשה יפה מאוד שלו. רונלדו מנדז ולדז, לא רואה את השעון מנדז ולדז, לוקח זריקה קשה, וצולב! מנדז ולדז מסיים לנו את הרבע הראשון עם 28-16. ובצד השני צ'ארלס תומאס, בן שימול חופשי לגמרי. בום! זה נכנס, 3 נקודות. 33-16. מיטשל, אלכס פרז, ענת כדור טובה, שמחון לשלוש. בא מכבי חיפה סוף סוף. קדיר עם מיטשל, מנסה לחדור עליו 5 שניות וקדיר נכנס כל כך יפה, מזהה את המסדרון הזה לישי קדיר. וויל גרייבס לאן נותן את הכדור לשמחון, 3 נקודות. הנה בא שמחון פעם נוספת, שמחון לא קולע, ריבאונד חוזר לבלייזר. וויל גרייבס צולף, הנה זה בא. מכבי חיפה מורידה, סוף סוף. פרז. מנדז ולדז. יש לו שלשה. איזה חטיפה, מקריי. שם דן. והלך המומנטום. בן שימול, ריצ'ארד, לוקח את הזריקה, ריצ'ארד קולע, שלשה אדירה. ושוב יופי של עבודה, הנה פרז, אולי ילך קצת לתקן, פרז קולע, 6 הבדל, 55-49. מה עושה וויל גרייבס? מוציא החוצה, אורלנדו, מנדז, ולדז, בלייזר, גרייבס, לוקח שלשה, גרייבס! שוויון! מקריי לא קולע, הנה בא כדור של חיפה, הזדמנות לעלות ליתרון למכבי חיפה. וויל גרייבס משוגע, ושום משוגע זה שם עוד שלשה גדולה. בואו נראה מה עושה מכבי ראשון. נכנס. וויל גרייבס לא לוקח זריקה, הנה בא עוז בלייזר, חופשי לגמרי עוז בלייזר! 3 נקודות, יתרון חיפאי 63-62. מרגיש שהקבוצה שלו יכולה לנצח את המשחק הזה, אולי שווה ניצחון במשחק הזה אחרי הקאמבק שלה. וויינס עם וויל גרייבס, זריקה משוגעת, והזריקה הזאת משוגעת שנכנסת פנימה. 3 נקודות, 67-65. מנדז ולדז זורק שלשה, לא קולע, איזו זריקה לא טובה שלו, כדור של תומאס, הנה עכשיו הכדור הזה, וחנוך עם 2 נקודות יסיים את המשחק 73-68. שמחון עוד מנסה משהו, לא מצליח. מכבי ראשון לציון יוצאת מרוממה עם ניצחון 73-68.